האיחוד הזה של, של יובל, הוא זה שעשה את ההבדל, ואני בוחר בך, יובל. יובל, מזל טוב. תודה. איך את מרגישה? לא משהו. עצוב נורא. עצוב, עצוב. הלב שלי ממש דופק, אני הכי מתרגשת בעולם עכשיו. אין מילים לתאר, באמת שאין. אני עוד לא מעכלת, באמת שלא, כאילו. Why does the sun go on shining? Why does the sea rush to shore? אין לך עוד הקלה מהשלב הקשה הזה שעבר? תתפה, נראה לי שרק שבחרו אותי, הקלתי שארבע הסתובבו לי בבליינד. כאילו לא, באמת שכאילו... יואו, היא בהלם, תראו, בחורה בהלם. אני הכי בהלם בעולם. לא, אבל אני שמחה, באמת. עוברת לשלב של ההופעות החיות. לשלב של ההופעות החיות. משהו שאת רוצה להגיד לג'ני? בחיים לא תפסיק לשיר. אני תמיד ראיתי בג'ני איום ממש ממש גדול, ואני מאוד מאוד אוהבת אותה מעבר לקטע של התוכנית. ואנחנו נהיה בקשר, אין פה שאלה בכלל. כמה רחוק את חושבת שתגיעי בתוכנית? אני יודעת, כל שלב מפה זה ברכה, אני לא... אין לי השערות בכלל שאין לי. לא יודעת. חוגגים עכשיו? חוגגים. תגיד, אני... יחל האש, אבל יש לי עוד שיעורים במתמטיקה למחר, אבל זה...